אלן פישנזון. הבאת את הבולים? הבאתי 30. תגיד, אתה חושב אני פרייר? בשביל 30 בולים אתה רוצה לראות את אחותי הרומה? ג'ינג'י יביא לך עוד 30, קמצן. איפה הוא בכלל? אם הוא לעבור בזמן זה לא ילך. מה אתה מביא את האח שלך, דביל? לא, הוא לא הפריע לך, הנה הבולים. אבל הוא צריך ללכת בבית שלו. תהיה בשקט. זה לא מעניין אותי. מה אכפת לך, פישנזון? אני אביא לך 50 בולים. אני לא רוצה, אחר כך הוא הולך ברחוב ומספר, הוא ראה, החוט שלי פריצי, או מה? הוא לא אגיד כלום, מוטה. אני לא אגיד, לא אגיד. זה לא בא בחשבון. אני אתן לך 100 בולים, 100 בולים. תגיד לו שוקי, אני אתן לך את כל האלבום שלי, אני רוצה לראות את פריצי הרומה. 100 בולים, תראה בכלל שיש לך. לא, לא, אין לי פה, יש לי בבית. ידעתי, אתה רוצה מסדר אותי. לא, לא, אני אתן לך את הדוקסה, קח את הדוקסה. מה זה, השעון של הבר מצווה, טמבל, אבא יערוג אותך. מה אכפת לי, מה אכפת לי, אני רוצה לראות את פריצי הרומה. אבל היא תהיה הרומה לגמרי. זה באחריות, דביל. אבל לא יבוא לך אם לא תהיה בשקט. הנה, בוא אחריי. וואו, איזה חתיכה. בטח, יש לה תחת הכי יפה בארץ. איפה נציץ לה? נציץ לה בטוש. אבל היא תהיה ערומה לגמרי, אה? בטח דביל, מה אתה חושב, היא מתקלחת עם איל? יאללה, בואו אחריי. רגע, אם היא תסגור את החלון, היא לא יכולה. למה? כי אני הוצאתי את כל החלון וגם את הווילון. יאללה, שנל. אבל היא תהיה ערומה לגמרי. בטח. מה אתה מנשק אותי, אידיוט? חבר'ה, היא תהיה ערומה לגמרי. הנה היא באה. נו, איך השדיים שלה כמו תפוחים, נכון? חבר'ה, היקי הבן זונה, זה עבד עלינו! זה לא פריצי, זה אבא שלה! מה אתה עושה פה? גוטי שווילה! לאן אתם הולכים? זה לא פריצי, זה אבא שלה! אני רוצה את פריצי הרומה! תסתלק מפה! אני ארוג אותך!